שלום, שמי מיכאל בן דורי, אני הרבליסט, נטורופט, אירידיולוג ומומחה לרפואת תדרים. והיום נדבר על קנדידה, בעיה נפוצה ולא רק אצל נשים, גם אצל גברים. פטריה שעברה את הגבול שלה, נכון, היא קיימת במעי של כל אחד, בגלל זה על הרפואה יש איזושהי נטייה להתעלם ממנה. ולכן הרבה מאוד אנשים מגיעים ממש כשהם בסבל נוראי, כי הם לא טיפלו בה במשך הרבה שנים והם כבר לא יכולים יותר לשאת את הפטריה הזאת בגוף שלהם. הפטריה הזאת עושה נזקים לא נורמליים בגוף, היא גורמת לעייפות מטורפת, היא גורמת לחולשה, היא גורמת לגוף להיות כמו סמרטוט, בעיות של קשב וריכוז, בסינוסים, עשרות בעיות קשורות לקנדידה, אבל אני לא מדבר על קנדידה בנרתיק אצל נשים, זה אנשים יודעות מעולה, כן? הקנדידה בהתחלה מתיישבת במערכת העיכול, היא עושה חורים במערכת העיכול, ומשם היא יוצאת לכל הגוף, כולל מחזור הדם, ומשם היא מדביקה את הציפורניים, והבלוטת טוויסט נהיית איטית, וכולי וכולי. אין ספור בעיות שהקנדידה הזאת עושה, ורפואה קונבנציונלית אין לה מענה לקנדידה, כי התרופות נוגדות הפטריות של הרפואה הקונבנציונלית שהיא נותנת אותן, הן עושות המון נזקים לכבד, אז אנשים לוקחים אותם, אוקיי, כדור לשבוע, או שני כדורים לשבוע, ולא לתקופה ממושכת, והם לא מצליחים להרוג את הפטריה בצורה הנכונה, ולכן הפטריה הזאת תמיד חוזרת. ופטריות הם יצור מאוד עקשי ועקשן, ולכן למעשה צריך טיפול ארוך טווח וצריך כמה מוצרים. המוצר הדגל שלנו כמובן זה הפיטרוקני T10 שאתם רואים כאן, והמוצר הזה הוא מאוד מאוד חזק נגד הקנדידה, ולוקחים אותו לאט לאט ואז יש פחות תופעות לוואי. תופעות לוואי זה כמובן כי הפטריה מתה, אז מרגישים לא טוב, אין מה לעשות, הגוף צריך לפנות את הפסולת הרעילה הזאת, וזה לא איזי פיזי, אבל יש, בהחלט יש. זהו, עד כאן על הקנדידה.